היי, ברוכים הבאים לפודקאסט על עקבים, פודקאסט על יזמות ואימהות. אני דנית בן דוד, והיום אני מתרגשת לארח בפעם השנייה את רומי שחורי, מנהלת עמותת להב, העמותה למען הפגים בישראל. מה שלומך, רומי? היי דנית, מה קורה? בסדר גמור, איזה כיף שאת פה. פעם נוספת, תכף נשתף גם למה. אני קודם כל רוצה ככה להתנצל בפני המאזינים ובעיקר המאזינות של הפודקאסט, שנעלמתי לתקופה ארוכה עם ההקלטות, עד כדי כך שחשבו שככה הפסקתי את הפודקאסט, וככה אני לא מתכוונת להקליט שוב תכנים, פרקים חדשים, ממש ככה קיבלתי פניות. אז אני אגיד שאני לא נעלמתי, אולי מהפודקאסט הספציפי הזה כן, אבל תכננתי ככה אחרי החופש הגדול ואחרי החגים, תכננתי לחזור להקלטות רציפות, אפילו קבעתי כבר ראיונות במהלך התקופה של החגים, ואז הגיע 7 באוקטובר והפך את החיים של כולנו, ולמי יותר, למי פחות כמובן, לכן את גם פה רומי, שאת בעצם גרה בקיבוץ ארז, שנמצא ממש על הגבול, ואנחנו נדבר היום גם באמת על הסיפור האישי שלך, בלי להיכנס לפרטים יותר מדי קשים, כי באמת אני יודעת שהרבה אנשים, גם אני וגם הרבה אנשים באמת חוו גם הצפה מהרשתות ומהסיפורים, וגם זה באמת קשה להרבה אנשים לשמוע, אז אנחנו באמת לא ניכנס לפרטים קשים למי שחושש, או חוששת, וגם באמת לספר, מכיוון שזה פודקאסט שהוא מדבר גם על יזמות ועל עסקים, זה באמת לספר איך את, במהלך כל התקופה הזו, אני גם הייתי בקשר איתך, ממש, אני זוכרת שעוד כתבנו כשאתם הייתם שם, והתחבאתם בממד, שאלתי לשלומך, וככה, ככה נשמתי לרווחה, אחרי שסיפרת שככה יצאתם משם, וכאילו שחילצו אתכם, וגם לספר, אז באמת איך כל התקופה הזו, את פשוט הצלחת ככה לשמר את הפעילות של העמותה, ולא הפסקת לרגע, גם לדאוג להורים ולפגים שנמצאים, כאילו בכל הסיטואציה הקשה הזו, גם אלה שנמצאים בדרום, בפגיות, להורים, וגם פשוט לשמר את הפעילות. איך עשית את זה? זה מעורר השראה, אני חושבת, וזה לא מובן מאליו בכלל, אחרי הטלטלה שאתם עברתם בתור משפחה, וזהו, אז בעצם אני כאילו תכננתי לחזור, סטיתי קצת מהנושא, תכננתי לחזור, ופשוט לא הצלחתי, באמת עד חודשיים ומשהו לא הצלחתי לעשות שום דבר, שקשור לא לפודקאסטים, ולא לעסק, ולא לכלום, והרגיש לי מאוד לא נכון לחזור, ופשוט לחזור לפרקים הרגילים של הפודקאסט, ולא להתייחס למצב, זה הרגיש לי תלוש. אז לכן אנחנו כאן היום, ואני כן הולכת לעשות ככה כמה פרקים שמביאים יוזמות ועסקים ככה שהם כן היו באזור היותר קשה באמת של המלחמה, ואחר כך אנחנו נחזור, אין מה לעשות, צריך גם קצת סקפיזם, אז אנחנו גם נחזור לשגרה של הפרקים הרגילים בהמשך. אז טוב, אני חושבת שבאמת דיברתי הרבה, אני אשמח שאת ככה, שוב, תציגי את עצמך לטובת מי שלא מכיר, ובאמת ניכנס, אני חושבת, באמת לרצף האירועים. סבבה. אז אני רומי שחורי, כמו שדנית אמרה, מנהלת את עמותת להב למען הפגים בישראל, בעצם מסיפור אישי. אני אימא של ליה, שנולדה בשבוע 29, 768 גרם, ובאופן מקרי, לא מקרי, אני לא יודעת, ליה נולדה בעצם במלחמת עופרת יצוקה, שהייתה המלחמה הראשונה שלנו בעוטף, גרנו אז בקיבוץ נירים, אז כל המלחמה הזאת מציפה הרבה זיכרונות מהתקופה ההיא, כי יש הרבה דמיון בין הכאוס שאני זוכרת שחשתי אז, לבין מה שקורה פה היום, ואני הכי דואגת בעצם להורים לפגים, שנמצאים היום בפגיות, במיוחד אלה שנאלצו ללדת רחוק מהבית, ולעולם לא נדע האם הם היו יולדים באמת מוקדם כך או כך, או שבעצם הלידה המוקדמת נגרמה בגלל המצב, אבל צריך לדאוג להם, כי אני זוכרת את עצמי במצוקה מטורפת, ואני זוכרת, לעולם לא אשכח את מי שהושיט לי יד, את מי שהושיט לנו יד, וזה היו הורים לפגים, זה היו הורים משלנו, מהקבוצה שהייתה אז, וזה בעצם מה שגרם לי בכלל לרצות, להבין שאני חייבת לעשות את זה גם בשביל אחרים. התחושה הזאת שבן אדם זר
פשוט דאג שיהיה לי מקום להניח את הראש בו. עכשיו זה בדיוק מה שקורה היום עם המפונים. אנשים זרים מכניסים אותנו לבתים שלהם, לתקופה לא ידועה, זאת אומרת יש הרבה דמיון, ואני באמת חשוב לי שאף הורה, כמובן אף מפונה, אבל אף הורה לפגים לא יישאר לבד בסיטואציה הזאת. להתחיל מה7 לאוקטובר? את יכולה אולי לפני, אני לא יודעת אולי כי אנחנו הרי בקשר רציף בעצם מאז שאנחנו הגענו לפגיעה לפני 2 ואני יודעת שהיו לך ולעמותה המון תוכניות, ואתם נורא התכוננתם לקראת החודש המודעות לפגים, שזה נובמבר, והיו המון תוכניות, והכל בעצם נגדע. לגמרי, גם דיברנו על זה בפודקאסט הקודם, ואת גם יודעת כי את מעורבת כבר 2, שממש קשה להחזיק את העמותה הזאת עם הראש מעל המים מבחינה תקציבית. זו עמותה שבשיא הצניעות עושה באמת הרבה, עם מעט מאוד משאבים, אנשים והכל, והרגשתי שתשפ"ג תהיה השנה שלנו, שאין מצב שזו לא השנה שלנו, ושאנחנו נגיע לסוף השנה במקום אחר לגמרי. זאת אומרת, היה גם גיוס של ועד מנהל חדש, וגם התחלנו לעבוד עם לוביסטים, ובהמשך גייסתי דובר, וגם נכנסה אורית, מנהלת ההתנדבות לעבוד בעמותה, שזה היה באמת החלטה מאוד טובה, והכל ביחד היה אמור להביא אותנו מבחינתי, לסוף תשפ"ג, או גם לסוף 2023, עם אוויר וכסף בחשבון, כדי לנהל את שנה הבאה קצת אחרת, עם יותר עזרה, עם עוד עובד או עובדת, פחות לרדוף אחרי הזנב של עצמי ושל עצמנו, במרדף אחרי התקציב, ויותר לעשות בשביל הקהילה שלנו. אבל תוכניות לחוד ומה שקרה בסוף לחוד, באמת התחושה היא קשה, מהבחינה שעבדתי ועבדנו מאוד קשה בשנה האחרונה. גם הלוביסטים עבדו איתנו, וגם הדובר, וגם אורית, וגם מעיין שהצטרפה לקו החם, ובעצם כל מי שקשור, כל מי שמתנדב, עושה כל כך הרבה ממקום כל כך טהור ונקי, שרוצים לראות את העמותה הזאת מתרוממת כמו שהיא צריכה להיות, שלא היה מצב בדמיון שלא יקרה הפיצוץ הזה שציפיתי לו, פיצוץ חיובי בנובמבר, משהו שממש ינקז את כל העשייה ואת כל הטוב שעשינו במהלך השנה, ואת כל מי שהצטרף אליי לשינוי משמעותי, לכסף בחשבון, לתקציב. אז באמת היו לנו הרבה תוכניות, היה אמור להיות יום הפג בכנסת, שזה בעצם יום ועדות מיוחד, שעוסק רק בפגים, בעצם היו לנו 4 ועדות בקנה, זה לא משהו חדש, אנחנו כמעט כל שנה, מ-2009 היינו מגיעים לכנסת, ליום דיונים מיוחד, יחד עם איגוד הנאונטולוגים, בקורונה זה קצת ככה השתבש, ואז עם היעדר הממשלות, אז זה גם ככה קצת דח, אבל היו תוכניות, היו ועדות, היו כבר אישורים, זה היה אמור פשוט לבוא לשבת בוועדות ולדבר את מה שהיינו צריכים, והמטרה שלי בכל אופן בוועדות האלה, היו ממש להעלות את המודעות לצורך החיוני בעמותה הזאת, כי אין עמותה אחרת, פשוט אין עמותה אחרת בארץ, שעושה את מה שהעמותת להב עושה, ושהוועדות השונות, משרדי הממשלה השונים, ייקחו על זה אחריות, ויתחילו לתקצב את הפעילות החשובה הזאת, כי אחר כך קרה מה שקרה, אבל אני לא רוצה להיות אובר דרמטית, אבל לא הרבה יכולים להחזיק את העמותה הזאת כרגע, וב7 באוקטובר יכולתי להיפרד מהעולם, יחד עם משפחתי, וזה טלטל אותי לא פחות, מהסיטואציה האישית שבה היינו. להבין שאני מושקעת פה 14 שנה, בעשייה שהיא בשבילי מאוד משמעותית, ואני חושבת שלאורך השנים גם הצלנו, ושינינו את המציאות עבור אלפי הורים לפגים, אם לא 100,000, ושפתאום דבר כזה יכול להיקטע. זאת אומרת, אני חושבת שהמדינה צריכה לקחת אחריות, ולהבין שהדבר הזה חייב להיות בר קיימא, איתי, בלעדיי, אם מתנדב כזה או בלעדיו,
פשוט בר קיימה, זאת אומרת, עם כל הצער שבדבר, ממש בתחילת אותה שבת, נרצח הראש מועצה שלנו, ועם כל הכאב והצער, הסגן שלו תפס את מקומו. זה פשוט, זה מה שצריך לקרות, אני חושבת, גם בעמותה שלנו. לא משנה איזה איש, יכולה להיות מלחמה, אבל זה יכול להיות עוד דברים אחרים. אז ממש קיוויתי לצאת מהכנסת, מהדיונים האלה, עם איזושהי הבטחה לפרוטוקול, שהולכים לתקצב את העמותה, לפחות הבטחה שכסף יגיע, בין מחרתיים, עוד חודש, חודשיים, אבל היא יגיע. מעבר לזה עבדנו על השקת שדולה, למען הפגים בישראל, זה היה אמור להיות אירוע מאוד מאוד גדול, גם בכנסת, עם הרבה חברי כנסת שבעצם חתמו והצטרפו להשקת השדולה, להקים שדולה, בעצם שדולה שתעסוק רק בפגים. תכננו תערוכות, היו לנו שתי תערוכות לפחות מתוכננות, אחת של משפחת גולד, שבעצם עשו תערוכה משפחתית, שכל אחד מבני המשפחה צילם תמונה, ובחר מילים או שיר או משהו לתאר את המסע שלהם, בזמן הפגיעה, שזה, אני חושבת שזה יכול להיות, זה בטוח, משהו מדהים, מאמינה שעוד נעשה את זה, אני חושבת שחבל לפספס, זה זוויות ראייה מאוד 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 מעניינות, איך האבא, איך האמא, איך הילדים בגילאים שונים, בנים, בנות, איך כל אחד חווה את האירוע הזה שנקרא לידה מוקדמת, פגיעה, ותערוכה נוספת שרצינו לעשות זה של תמנונים, הפרויקט הצבעוני והפוטוגני שלנו, יש לנו כמה סורגות מהממות שעושות תמנונים מיוחדים, ואנחנו אף פעם לא רצינו למכור תמנונים, כי אנשים סורגים את זה בהתנדבות, זאת אומרת יש משהו לא ראוי בעיניי של למכור את התמנונים. תספרי רק מה זה לטובת, סליחה שקטעתי, לטובת מי שלא יודע. כן, אז תמנונים לפגים זה בעצם פרויקט של העמותה, שבעצם סורגות תמנונים, הם יוצאים פחות או יותר בגודל של כף יד, שזה לפעמים הגודל של הפג באינקובטור, ובעצם בעזרת התמנונים, הפגים מקבלים איזושהי תמיכה, שהם פחות מושכים לעצמם בחוטים, המדדים שלהם טובים יותר, ובסופו של דבר התמנון עושה טוב לפגים, ולכן זה פרויקט שהתפשט בעולם, וגם פה בארץ הוא מאוד מאוד מאוד, הוא מתקדם מאוד מאוד יפה, ובעצם פנינו לסורגות שסורגות תמנונים מיוחדים, ושאלנו, אם אנחנו נביא את החומרים, האם תהיו מוכנות שאנחנו נציג את התמנונים המיוחדים בתערוכה, ואחרי זה נעשה מחירה פומבית, עפו על זה, ממש עפו על זה, והתנדבו וסרגו תמנונים מיוחדים, כדי שהם יגיעו לתערוכה, שבסוף לא קרתה. מה עוד היה? היו הרבה תוכניות, וואו. היו המון תוכניות, גם בסופו של דבר, רצינו לנקז את כל הפעילות שנעשתה כל השנה, שוב אני אגיד פיצוץ, זו מילה לא טובה בימים אלה, אבל לפיצוץ חיובי ממש, שלא יהיה מקום שלא ישמע עלינו, ושהקמפיין גיוס שהגדרנו, 1,000,000 שקל לגייס לטובת הפעילות של שנה הבאה, יגייס את זה בחודש הזה, בנובמבר. כי אם שומעים עלינו פה, ושומעים עלינו שם, ורואים אותנו בכנסת, ורואים אותנו בתערוכה, ובתקשורת, הכל ביחד, זה עוזר לגייס את הכספים שצריך. אני אגיד גם עוד משהו, כמישהי באמת שחוותה את העמותה, כאילו, כאימא לפגה, זאת אומרת, אני אתן ככה דוגמה, יש לי חברה שילדה לפני 7 שנים, תאומים פגים, וגם הם היו במצב קשה, והם היו המון זמן בפגייה, והיו לכך הרבה השלכות אחר כך, ובגלל שזה היה בעצם לפני החוק, נכון, 7 שנים, משהו כזה, 7.5, לפני החוק שבעצם פגים, הורים לפגים, משפחות הפגים, זכאים לקצבה. כמובן, תלוי מצב רפואי, תלוי שבוע והכל, אבל זכאים בעצם לקצבה. מ-2020, זהו, אוקיי, וגם הערכה של חופשת הלידה, וכל התנאים האלו, בסוף זה מתבטא באמת בכסף, אז חברה שלי בעצם לא, המשפחה שלה לא קיבלה את אותה קצבה ותמיכה כלכלית, שאנחנו למשל קיבלנו עם דניאל, וזה הקצבה הזו, והערכת החופשת לידה, זה היה כל כך משמעותי,
עבורנו, וזה עזר לנו לתפקד בצורה, זאת אומרת, להיות ממש, לתת לדניאל את התמיכה המלאה שהיא צריכה, גם בתקופת הפגיעה, וגם כמובן לבן הגדול שלנו, וגם אחר כך כשהשתחררה, והייתה זקוקה להמון המון המון מעקבים ובדיקות, על בסיס ממש כאילו, כמעט יומיומי, במשך חודשים, זה נתן לנו אוויר לנשימה, ובעצם זה היה כל כך משמעותי, זה משהו שלא היה, אנחנו כאילו היום הורים לפגים לוקחים את זה אולי כמשהו מובן מאליו, אבל זה לא היה בזמנו, זה אחד הדברים הכאילו קטנים, אני שם את זה במרכאות, כאילו קטנים שאולי אנשים לא שמים לב אליו, אבל הוא כל כך משמעותי, ולכן הפעילות של העמותה הזו היא, כאילו הקיום של העמותה הזו הוא סופר קריטי, פשוט אנשים לא מבינים עד כמה זה קריטי שהעמותה הזו תהיה קיימת, ממש. נכון, כי זר לא יבין קודם כל, עד שאת לא מגיעה לסיטואציה אז לא מבינים. אני תמיד כשאני מספרת על עצמי לפני 14 שנה, איך חוויתי את האירוע, אני מרגישה כל כך ברורה, ואני מגדירה את עצמי בן אדם אינטליגנט, ואני תמיד כזה מצדיקה את עצמי, הייתי במהלך תואר שני כשזה קרה, כאילו בואו אני לא סתומה לגמרי, אבל הבורות הזאת שאני בדיעבד מספרת עליה היא מאוד מאוד, היא מאוד מאוד נכונה, היא מאוד מאוד חיה, זאת אומרת בחיים לא חשבתי שגם אם תינוק נולד לפני הזמן, הוא לא יכול להיות על אימא, שהוא לא יודע, הוא לא יכול לינוק, אף אחד לא דיבר איתי על להתכונן לשאיבת חלב עוד קודם, עכשיו דיברת על הקצבה, היא נכנסה ב-2020, לקח 4 שנים לקדם את זה, עכשיו אני מאמינה שאם היה לנו תקציבים כבר אז, תוך שנה, תוך חצי שנה זה היה קורה, זאת אומרת הסיבה שהדברים לוקחים כל כך הרבה זמן, זה גם חלק מנושא התקציב, שאין מי שידחוף את זה בתשלום, בשכר, ומי שמבין איך עושים את זה, זאת אומרת, יש לי הרבה כוונות טובות, אבל אני גם יודעת מה אני יודעת לעשות, ומה אני לא יודעת לעשות. גם הנושא של הערכת חופשת לידה, בעצם כל מה שקיים היום, לא היה לפני 14 שנה. גם אני נשארתי עם ליה 2 בבית, בדיוק היום אחת האימהות שיתפה אותי, שהתינוק מאוד מאוד חולה, וכל הזמן חולה, והיא הוציאה אותו מהגן, ושאיזה מזל, שביטוח לאומי העריכו את הקצבה, ואני אומרת לעצמי, איזה מזל, כאילו, ממש. באמת איזה מזל, האמא יכולה להוציא את התינוק מהגן, לשמור עליו קצת יותר טוב בבית, ולא להתמודד עם זה שאין הכנסה בתקופה הזאת, מה שאצלי היה. זה בול מה שהיה לנו, זאת אומרת, גם אנחנו, דניאל הייתה כמעט 2 בבית, כי הרופאה שלה, שהיא נאונטולוגית, אמרה שפגים במצב כל כך קשה כמו שדניאל הייתה, לא כדאי שיהיו במסגרת עד גיל 2, וגם חברה שלי אגב הוציאה אז בזמנו, היא ניסתה להכניס את הפגים שלה, התאומים למסגרת, והיא אמרה לי שהיא הוציאה אותם, אז בזמנו היא אמרה לי, הם לא מסתדרים, אי אפשר, הם כל הזמן חולים, והיא הוציאה אותם, והם היו בבית, וכאילו לא היה מענה כלכלי, משהו שאנחנו לשמחתנו, ולמזלנו לא נאלצנו להתמודד איתו, כי אנחנו כן קיבלנו את הקצבה. נכון. סתם, שוב, אני סתם נתפסת למשהו אחד, פשוט אני יודעת שכאילו עוגן כלכלי זה משהו מאוד חשוב, וזה יכול לפרק משפחות. ממש ברמה הזו. חד משמעית, אני גם תמיד מספרת, אנחנו הגענו לאירוע הזה של הלידה המוקדמת, באמצע ברוך מאוד מאוד גדול, בדיוק עזבנו את אילת, עברנו לקיבוץ נירים, הייתה לנו דירה שקנינו אחרי הניסויים, באילת, כן, תקציבים מאוד נמוכים, ועדיין 95% משכנתה, 5% הון עצמי בלבד, כאילו זו תקופה אחרת לגמרי בכל האספקטים, אבל בדיוק נתקענו, אנחנו מכרנו, והקונה שלנו היה סנדוויץ', הוא גם מכר וגם קנה, ואנחנו פשוט נתקענו שם, כי הקונה שלנו לא קיבל את הכספים שהוא היה צריך לקבל, ולא שחרר אותנו מהדבר הזה, אנחנו ממש אמרנו את המילים, אנחנו נפשוט את הרגל לפני שזה ייגמר, ואנחנו אנשים מחושבים, ואנחנו אנשים אחראים, בחיים לא היינו במינוס, ועדיין זה המילים שאמרנו, אני קצת מצטמררת אפילו כשאני נזכרת בזה, כי המצוקה הייתה כל כך גדולה, שעצוב לי גם קצת לפעמים שההורים מקבלים את זה כמובן מאליו, ולא יודעים שאנשים עבדו מאוד מאוד קשה כדי שזה יקרה, אבל זה גם אשמתנו, גם אשמתי, גם אשמת העמותה, כי מי שעושה... לכן אנחנו פה.
לא מפרסם, כן. אני חושבת שכן, שהיה צריך לעשות את זה תוך כדי תנועה, אבל שוב, משאבים מוגבלים, אז אנחנו בוחרים מה אנחנו עושים, ואני בחרתי לעשות, ולא לצלם את זה, לפרסם את זה, לדבר את זה. אז באמת הקצבה והערכת חופשת לידה, וחייבים גם להזכיר את חיסוני ה-RSV, שבעצם כשאני ילדתי לפני 14 שנה, הם היו רק עד שבוע 29, זה אומר שהיו המון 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 פגים בסיכון. אני אגיד למי שלא מכיר, RSV זה וירוס שפעיל בחורף בין נובמבר למרץ, והוא מאוד מאוד מסוכן לפגים, והעמותה בעצם דאגה להרחיב את ההתוויות עד למה שיש היום, שזה עד שבוע 34 פלוס 6, שזה בעצם מכסה את כל קבוצת הסיכון. אם 35 ו-36 גם היו בסיכון, הייתי ממשיכה להילחם על זה. פשוט הרופאים אמרו, אין כבר צורך. אין פה צורך מבחינת עלות תועלת, אז עצרנו. שלא לדבר על בנק חלב אם, שלא רק שאני מאמינה שהציל המון המון פגים, מאז שהוא נפתח באוגוסט 2020, אחרי שמ-2009 היו פרסומים בקרוב, יהיה בנק חלב בישראל, ואם היה בנק חלב אולי ליה שלי היה נמנע מאיתנו לעבור איתה את המחלת מעי הנורא נורא קשה שנקראת נק, אבל כל הדברים האלה לוקחים מלא זמן, ואני באמת מאמינה שעם תקציבים ועם ההבנה לכמה זה קריטי, שפג הוא לא סתם תינוק קטן שצריך לגדול, יש הרבה יותר מורכבות, וזה לא רק לתקופת הפגייה, אלא גם אחר כך, בעצם יש כמה, זה מסע אחד ארוך, אבל יש לו כמה מקטעים. אני כל כך לא אוהבת לבאס הורים, שמספרים לי שהם יוצאים מהקבוצה של הפגייה למשל, יש לנו קבוצות לכל פגייה וקבוצת פייסבוק, ואני קצת סטוקרית, אבל הבנתי שאנשים שיוצאים מהקבוצות לפעמים גם יוצאים בגלל סיבות עצובות, שבעצם התינוקות לא שרדו, ומאז שהבנתי שבעצם כשקורה מצב כזה, ההורים פשוט יוצאים מהקבוצות בלי לומר שום דבר, ובעצם נשארים לבד עם הדבר הזה, כי בעצם הם כבר לא נתמכים על ידי בית החולים, הקהילה לא באמת מבינה מה עובר עליהם, והם עוזבים אותנו כי עצוב להם, הם לא יכולים להישאר בקבוצה שמדברים שם על פגים חיים, אז בעצם ברגע שהבנתי שזה מה שקורה כשיש אירוע של אובדן, אז אני ממש נהייתי סטוקרית, וכל מי שיוצא מהקבוצות מקבל ממני הודעה, אם הכל בסדר, וכל כך הרבה אנשים, כל כך הרבה הורים, הצלחתי ממש לתפוס אותם ברגע הזה הקשה של האובדן, אני מניחה שאין הורה לפגים שלא חווה אובדן בפגייה, מהשכנים סביבו, וזה קשה לא פחות מלחוות את זה בעצמנו, אבל אני תופס אותם בנקודה הזאת, ואני נותנת להם את המקום, את הקבוצה שיש לנו בפייסבוק, לתמיכה באובדן תינוק במשפחה, זאת אומרת הקבוצה מכילה גם תינוקות שנפטרו מסיבות אחרות, ולא רק פגים, אבל תינוקות שנפטרו, זה לא לידות שקטות וזה לא אובדן הריון, יש הבדל מאוד גדול, אגב גם לזה הייתה, באוקטובר היה אמור להיות חודש המודעות, גם זה קצת התפספס, אלה דברים גם שצריך פשוט להעלות את המודעות אליהם כל השנה לדעתי, ולא להתמקד רק אז בעצם אני תופסת את ההורים האלה, אני נותנת להם את הבמה, לשתף ולקבל תמיכה מההורים שהיו שם, לפעמים אני מחברת אותם לטיפול רגשי, שבעצם גם זה, אם היה לי את התקציבים, הייתי שמחה שזה לא יהיה חסם, הרבה פעמים ההורים לא יכולים להרשות לעצמם את הטיפולים, וזה יכול להיות חסם, וזה אחד הדברים שהכי כואבים לי, ולכן לא פעם ולא פעמיים אני מבקשת ממטפלים שהתגייסו להתנדב, לעזור למשפחות כאלה, אבל אי אפשר לבנות על התנדבות בכל דבר. כאילו עם ישראל הוא העם, הכי בעולם, ועדיין יש דברים שהם לא ראויים שהם יעשו בהתנדבות, טיפול צריך להיות משהו מסודר, עם תשלום גם אם הוא סמלי, אבל מבחינתי אף הורה לא צריך להישאר לבד, וזה המטו. אז אני אשמח שבאמת ככה, כאילו באמת אני אשמח, למרות שקשה לי לעצור אותך, כי באמת יש כל כך, א' זה נושא באמת סופר סופר רגיש, אבל אני כן אשמח שדווקא באמת מהמקום של
לשים אור על העמותה הזו, שהיא אחת ויחידה פה, שתומכת באמת במשפחות ובפגים, משפחות לפגים ובפגים עצמם. ובאמת תשתפי, א', באמת, אם נחזור שנייה לנקודה של 7 לאוקטובר, איך ככה בקצרה, באמת, מה אתם עברתם? זה מתחבר בול לנקודה שבה עצרתי. שבה עצרת, בדיוק. כן, כי בעצם, 7 באוקטובר היו כמה דברים, גם שנוגעים בעמותה. קודם כל, הייתי ערה רוב הלילה, בין שישי לשבת, כי היה דדליין לאיזושהי הגשה שרציתי להגיש, והדדליין היה יום ראשון ב-12 בצהריים. ולגמרי אשמתי שזה נדחה לרגע האחרון, אבל אין מה לעשות, לא משעמם לי בחיים, אני כל היום רודפת סביב הזנב של עצמי, ואין לי מישהו אחר שיעשה את הדברים האלה, ולכן רוב הלילה עבדתי, והלכתי לישון סביב 4 לפנות בוקר, וכשב6:30 החליטו על השכמה, זה לא בא לי טוב. בהתחלה אמרתי לעצמי, אוקיי, עבדתי את כל הלילה, עוד פצמר יותר, פצמר פחות, לא יקרה כלום, נשארתי במיטה, אבל אז הרעשים התחילו להיות מאוד מאוד חזקים, ולי יצרחה מלמטה, בבית שלנו בארז יש לנו 2 קומות, והחדרים למעלה, שאני אבוא מהר, היא מפחדת. אז בעצם אורן היה איתם, גם יסמין הייתה, והכלבה ישר בורחת לממד כשהיא שומעת רעשים, החתולה עוד לא ידעה מה לעשות עם עצמה, זה היה אירוע חדש מבחינתה. אני יורדת למטה, ואני מבינה שאנחנו הולכים להיות לא מעט זמן בממד, אבל בשלב הזה עדיין מבחינתי זה עוד סבב. זה עוד סבב שאנחנו כבר די מתורגלים לו, זה לא משהו שהוא לא מוכר, ויוצא שאני עוברת על הודעות בטלפון, ואחת האימהות שהייתה איתי בקשר בעצם איבדה את התינוקת שלה באותו לילה, בלילה שבין שישי לשבת. וואו. ובדיוק, בגלל זה אמרתי שזה מתחבר בול. אני כרגע באירוע משל עצמי, אבל יש פה אימא, שאיבדה את היקר מכל, ואני יודעת שבבתי חולים אין את העזרה הסוציאלית המיידית, בשישי שבת, או באמצע הלילה. זאת אומרת, אני תמיד אומרת שיש לי קיבה נפרדת, כמו שילדים אומרים, קיבה נפרדת לממתקים, אני אומרת שיש לי קיבה נפרדת להורים לפגים, ולא משנה באיזה מצב אני נמצאת, אני שם, באמת ממקום אחר, ותמכתי בה, ואז הבוקר התחיל להתקדם, והרעשים נהיו אחרים, ואנחנו לרוב מנסים לשדר לבנות שגרה ורוגע, ולעשות מזה קצת הומור, כשיש רעשים חזקים, אז אורן אומר, סליחה, יש לי גזים, או דברים כאלה, תריקו את הבנות, אבל קצת יורידו את מפלס החרדה, כי בסופו של דבר, מה שאנחנו נשדר להם, זה גם מה שהם ירגישו, וצריך לשמור עליהם. בסופו של דבר, יש לי 2 בנות עם צרכים מיוחדים, ואז הרעשים אבל מתחילים להשתנות, ואנחנו שומעים רעש שלא מוכר. זאת אומרת, אני חושבת שכל תושבי העוטף וסדירות, יודעים לזהות בדיוק איזה סוג של טיל יצא, ולאיזה כיוון הוא הולך. אם זה יהיה נפל שיפול בצד שלהם, אם זה ייפול אצלנו, אבל בשטח פתוח, ויש רעשים כאלה ששומעים אותם יפה מאוד, שיודעים, זה כבר לתל אביב, זה כבר למרכז. אנחנו ממש יודעים לזהות הדברים האלה, ופתאום רעש לא מוכר. אנחנו לא יודעים מה זה, אנחנו מתחילים לדמיין מה זה יכול להיות, ואז אנחנו חושבים שזה נשמע. יש לי דפיקות לב שאת מדברת, כאילו זה כאילו, אני מרגישה כאילו חזרנו 7 לאוקטובר באיזשהו מקום, את יודעת, כאילו בראש שלי, אני נזכרת באותו בוקר, כאילו שקמנו להזעקות, ורק מדמיינת לעצמי, שבזמן שאנחנו הלכנו, כאילו רצנו להסתתר, כאילו אתם עברתם משהו אחר, עוד יותר נורא. סליחה שקטעתי אותך, פשוט... לא, זה בסדר, אמרנו גם לא ניכנס לתיאורים קשים, אבל באמת האירוע שיש פה משהו שהוא חדש, לא מוכר, ואני לא מחוברת לחדשות, אנחנו לא מדליקים טלוויזיה במצבים כאלה בשביל הבנות, ואני גם לא בקבוצות של חדשות ועדכונים וזה, אבל גם בקבוצות של הקיבוץ ושל המועצה והכל מתחילים להגיע סיפורים,
ואני לא מאמינה למה שאני רואה ושומעת, זאת אומרת, אני חושבת שאנחנו ממש בסרט רע, בסיוט שמופרך, כאילו, אני לא ארחיב, כולם יודעים מה היה שם, אבל מופרך לגמרי, לא, זה לא יכול להיות, ואנחנו מנסים לשמור על קור רוח, אבל העדויות שמגיעות, אני מתחילה קצת להילחץ, כי כמו שאמרתי, אני לא מתרגשת מפצמרים, אני לא הייתי מאלה שרצות לממד, הייתי הולכת בנחת, גם אמרתי תמיד לבנות, הבנות ישנות בממד בתקופות כאלה, אבל תמיד אמרתי לבנות לא רצים לממד, הולכים כי הנפילות בדרך יכולות להיות יותר מסוכנות מהפצמר עצמו, שבואו נודה על האמת אין הרבה נפילות ישירות אצלנו בקיבוץ, אבל נקטע לי חוט המחשבה, אז אנחנו שומעים רעש אחר. כאילו קנתם בדיוק רעש אחר, כן. כן, לא, עכשיו נזכרתי, אגב זה גם תופעה שחדשה לי, שקו מחשבה נקטע לי הרבה בחודשים האחרונים, אז מה שרציתי לומר שאנחנו לא מתרגשים מפצמרים, ואנחנו לא נועלים את הממד. כי אין סיבה. כן, אין סיבה. אנחנו יושבים בממד, ואם ממש צריך אז אנחנו נסגור את הדלת, אבל אף פעם לא באמת הייתה סיבה, ויותר מזה, יסמיני הקטנה היא ילדה מאוד דעתנית, והיא מאוד אוהבת לטרוק דלתות, אז יותר מזה הגדלנו לעשות, והוצאנו את הידיות מהממד, מהדלת של הממד, כן אני רואה את העיניים שלך, וזה לא ריגש אותי יותר מדי אף פעם, רק שבאמת בסבבים, אז הייתי אומרת לאורן, תחזיר את הידיות, אבל פתאום כשמתחילות להיכנס כל ההודעות שמגיעות מהסביבה שלנו, הלב שלי כבר מתחיל קצת לדפוק, ואנחנו זוג, שתי ילדות, כלבה חתולה, ומה ששומעים מהמסביב מאוד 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 מטריד, מאוד מפחיד. באיזשהו שלב אני מקבלת עוד הודעה מאמא אחרת, מפגייה אחרת, שהתברר שהתינוק שלה נפטר ממש 6:45 בבוקר, אז אני ככה בין שתי חזיתות שונות לגמרי, אבל אני מתחילה להגיד לאורן, תחפש את הידיעות, כאילו אני כבר מתחילה להיות קצת לחוצה, שזה ממש לא אופייני לי באירועים כאלה, הוא מוצא את הידיעות, והוא שם אותם, ואנחנו סוגרים את הדלת, וזה נשמע כאילו זה ממש מחוץ לבית, זאת אומרת כאילו יש משהו שקורה ממש מחוץ לממד שלנו, איזשהו קרב יריות, משהו לא ברור. עכשיו אנחנו גם בחוסר ודאות מוחלט, כי עוד לא מדווחים יותר מדי, עוד לא מעדכנים אותנו יותר מדי, אנחנו יודעים רק מה שמגיע מיישובים אחרים. אבל ככה עובר בעצם כל היום, עד שאנחנו מתחילים לקבל דיווח שהקיבוץ שלנו בשליטה של הצבא, ועד שקיבלנו את ההודעה שאחד החברים מכיתת הכוננות בעצם נהרג, ושארבעה נפצעו, אבל כל היום עובר כזה, בסטרס מטורף, בחרדה, ואני חושבת שאפילו מרוב הדברים ששמעתי וראיתי, אמרתי לעצמי, אוקיי, אנחנו בהמתנה למחבלים, כאילו אין מצב שהם לא יגיעו לפה, כאילו כן. באיזושהי הבנה כזאת שמשהו יקרה, אנחנו לא נצטרך לחמוק מזה, ובעצם ככה עובר היום, ולקראת אחר הצהריים בעצם הקיבוץ בשליטה של הצבא, מתחילים להרגיש טיפה יותר רגוע, אבל עדיין אומרים לנו לא לצאת מהבתים, להשאיר את האורות קבועים ודריסים סגורים והכל, ואני חייבת לומר שבשלב הזה שהיה נראה כאילו קצת יותר בטוח, ניסיתי להוציא את הכלבה לעשות צרכים, והיא פשוט לא הסכימה לצאת, וואו. ודבר נוסף שעבר לי בראש זה שסל הכביסה מכל השבוע מחכה והמכונה והמייבש שלנו בחוץ כקיבוץ, וממש רוצה לעשות כביסה כדי שנתחיל את השבוע כזה עם הבגדים שאנחנו הכי אוהבים וזה, אבל אני אומרת לעצמי לא חשוב, יש פה אירוע אחר, תשחררי את הכביסה. לגבי הכלבה זה סיפור אחר, והיא יצאה בדיעבד שהיא לא עשתה צרכים מעל 24 שעות, התייעצנו עם הווטרינרית, לא לדאוג שאם היא ממש תצטרך היא תעשה ברצפה, אמרנו רק שתעשה, כאילו רק שתעשה, רק שננקה את זה, הכל טוב, רק שתעשה, כאילו ממש דאגנו לה. בעצם בערב יש איזושהי תחושה של קצת יותר רגיעה,
אני משכיבה את הבנות לישון בממד, אורן נרדם על הסטפה, ואני יושבת לחזור לדדליין שלי, עבודה, יום שני, ביום ראשון ב-12 אני צריכה להגיש משהו. ואני חושבת שרק בזכות זה, כשהגיעה ההודעה ב-2:30 לפנות בוקר, שאנחנו צריכים לפנות את הקיבוץ תוך שעה, וואו. אני חושבת שרק בזכות זה שהייתי ערה, ראיתי את זה. כי עד שהיו מגיעים לדפוק לנו על הדלתות, וגם אני חושבת בדיעבד שאם היו דופקים לי על הדלת, הייתי מתה במקום. כאילו, כן. לא הייתי חושבת שזה מישהו שבא לקרוא לנו לצאת. כן. עכשיו אני כאילו אגיד באמצע הלילה שלחו את ההודעה בעצם. 2:30 לפנות בוקר. 2:30, וואי, מטורף. 2:30 לפנות בוקר בין שבת לראשון. אנחנו לא התפנינו מהבית מעולם, אחרי צוק איתן, יש שם סיפור שלם. בשום סבב. זאת אומרת, בכל סבב המועצה, מישהו מהמועצה, המנכ"לית, הייתה מתקשרת, שואלת מה צריך לקרות כדי שתתפנו, והייתי אומרת בדיוק את התשובה, שיהיה לנו סידור מקיף לבנות, לצרכים שלהם, וכלבה שאיתנו, החתולה עוד לא הייתה אז. זאת אומרת, בכל סבב תמיד היו מפנים את כל הקיבוץ, בכל סבב של לא נעים להיות לחימה בעצם? כן, כמובן שבסבבים אחרים, גם לא רק אנחנו נשארנו בקיבוץ, היו גם האנשים היותר מבוגרים, שלא רצו להתפנות, שאין שם ילדים קטנים וזה, והם כבר רגילים לזה. אז הדבר הראשון שעשיתי ב2:30 לפנות בוקר, קודם כל אמרתי לעצמי, אין מצב שאני יוצאת מהבית, כשאני לא יודעת לכמה זמן, מי דואג לנו ולאן. אין לנו משפחות בארץ או משהו שאנחנו יודעים שיש יעד קבוע שלשם נוסעים. גם לא כאילו הבנתם אבל את סדר, כאילו לא הבנתם עד כמה באותו שלב עדיין, עד כמה האירוע הזה בסדר גודל אחר לגמרי, נכון? או שכבר אז כאילו היה לך מושג, היה לכם? כבר היה לי מושג, ולכן במקום להתעלם מההודעה ולהגיד, אני לא מתפנה כמו כל סבב, אני לא מעירה אף אחד ואנחנו נשארים פה, ישר הרמתי טלפון למי ששלחה את ההודעה, ושאלתי אותה, כולם, כאילו באמת אף אחד לא יישאר פה, היא אמרה לי כולם, אף אחד לא נשאר. הערתי את הבנות, הערתי את אורן, היה לנו שעה לארוז, ואני זוכרת את עצמי, עומדת במשרד שלי בבית, בקומה למעלה, ומסתכלת סביבי ואומרת לעצמי, מה אני חייבת למקרה שהבית הזה לא יחזיק? למקרה שבפעם הבאה שאני אגיע לבית הזה, המשרד הזה לא יהיה קיים. כי כבר ידענו על בתים שנהרסו ביישובים אחרים, ואמרתי לעצמי, כמה שאני לא ארצה לקחת, אין לנו מקום באוטו, כאילו אוטו, זוג, שתי ילדות, כלבה, חתולה, איפה אני אכניס את כל הדברים? אני פשוט אורזת את שני המחשבים שלי, את הכוננים הניידים, וזה מה שאני לוקחת מהמשרד. לוקחת לכל אחת מהילדות שבגדים ל3-4 ימים סך הכל, גם לי, אורן היה חכם יותר, מידות גדולות זה לא פשוט למצוא בכל מקום, הוא פשוט לקח איזה קיטבק, שם שם את כל מה שהיה לו בארון, וככה יצאנו. חכם האמת. ממש, כאילו. כמישהי שגם בא לי גם כן במידה גדולה, אני יודעת שזה באמת לא פשוט למצוא. היה לי גם קשה, אני ממש בירכתי אותו על זה, אמרתי טוב לפחות אחד מסודר פה בבית. ובעצם תוך שעה היינו מוכנים, יצאנו, בהתחלה אמרו לנו שמי שיוצא עצמאית עם רכב יקבל ליווי של הצבא, בסוף לא היה, כנראה שהצבא היה עמוס בדברים אחרים כמובן, ובעצם יצאנו ממש אל הלא נודע. הדבר היחיד שככה מטראומה קודמת, שבעצם נפל פצמר על האוטו שלנו, בנירים, ממש בצוק איתן, ובגלל זה בעצם היה מה שהיה בצוק איתן, ולכן לא התפנינו יותר, ההפרדה הזאת, שבעצם אז פינו אותי ואת הבנות, ואז לא היו חיות, אבל את אורן השאירו בקיבוץ חיוני, אז אורן אומר לי, אולי ניקח את שתי המכוניות, כדי שנוכל להמיס יותר דברים על האוטו, כי אין מקום, צריך להכניס כלבה ענקית לבגז' וחתולה בין הבנות, ואמרתי לו, לא, מה שלא יקרה, אנחנו ביחד, לא מתפצלים, זה היה ממש כזה, איזושהי תובנה שבאה לי ממש מהטראומה של צוק איתן, שאמרתי לא מתפצלים, לא משנה מה,
עלינו לאוטו והתחלנו לנסוע לכיוון שבהתחלה אמרו, היינו אמורים לנסוע למשמר הנגב, שזה קיבוץ בדרום. בלי ליווי של אף כאילו צבא, פשוט לבד? בסוף לא, חשבנו שנצא בשיירה, כן, אבל כנראה שבסופו של דבר, זה לא פשוט לפנות קיבוץ שלם בשעה, אני בטוחה שכל אחד בסופו של דבר יצא כשיכל, ומי שיצא במרוכז באוטובוס או משהו כזה, אז זה היה בסוף, בטח היה בלתי אפשרי לתאם את זה שכולם יצאו ביחד, אבל כן, הנסיעה הייתה מאוד מאוד מטרידה, ועוד אני אומרת לאורן, כאילו תביני עד כמה אני, מצד אחד אני אומרת אני משוגעת, ומצד שני אני אומרת, כנראה שזה הדבר היחיד שהחזיק אותי באותו יום, וגם אחר כך. אני אומרת לאורן, אתה נוהג? אני עובדת, יש לי עדיין את הדדליין למחר, וכאילו לא סיימתי, הפריעו לי כל היום, כאילו ממש הפריעו לי כל היום, ואז בלילה כשישבתי וסוף סוף היה לי קצת זה ריכוז ופניות, פתאום צריך לפנות את הבית, אז זה מטריד אותי. והוא נוהג, אני מנסה, זה לא כל כך פשוט, הילדות קצת בחששות וכאלה, והדרך מפחידה, זאת אומרת אנחנו רואים פצצות תאורה בשמיים, אבל אנחנו לא יודעים כלום. ולא נתקלתם בדרך כאילו, לא בדברים, לא. לא היה שום דבר כזה בדרך, אנחנו מגיעים בסוף, אמרו לנו לא להגיע לקיבוץ ההוא, אלא להתפנות למקום אחר, שלחו לנו את המיקום, ואז שם היינו כמה שעות טובות עד הבוקר, ששם גם היה אירוע, זאת אומרת זה היה הרבה זמן להתייבש שם במרכאות, כי עוד לא ידעו לאן, מה עושים איתנו, לאן כל אחד יבחר ללכת, ואחד הדברים הקשים שם שבעצם פגשנו את האנשים מהיישובים האחרים, ובעצם היה מפגש מאוד מטלטל, במיוחד מהבחינה של איך הם היו, זאת אומרת האנשים שחוו את הדברים שאנחנו לא רוצות לדבר עליהם, במצב מאוד מאוד שוקיסטי, כאילו אין לזה מילה אחרת, אני לא ראיתי בכי, אני לא ראיתי היסטריה, כאילו וברור שיש פה אירוע שהוא בממדים שאף אחד מאיתנו לא הכיר קודם, היה לי ברור שיש לנו ממש הרבה אנשים וחברים ובשתי מועצות שיקרות לליבנו, כי כמו שאמרתי גרתי בנירים ואנחנו עכשיו בארז, אז שתי המועצות מאוד מאוד יקרות לליבנו, המון המון אנשים שכאילו עכשיו בשוק של החיים, ושוב אני מוצאת לבנות פינה, איכשהו מצאתי דרך שהכלבה תאכל, החתולה בכלוב, ואני אומרת לאורן, עד שמישהו יחליט משהו, אני הולכת לסיים את הדדליין הזה, אני חייבת לסיים את הבקשה הזאת. כאילו, כן. לא קיבלת הערכה לדדליין? בגלל המצב? סתם ככה... לא ניסיתי אפילו, אמרתי זה רק אשמתי שזה נשאר לרגע האחרון, אבל באמת זה נשמע מטורף, וכשאני שומעת את עצמי מספרת את זה, אני אומרת לעצמי, מה נסגר איתך אישה? כאילו, על מה את חושבת? אבל אני חושבת שאם לא הייתי עסוקה בזה, אני פשוט לא הייתי שורדת את הלילה הזה. אני אציין שאמרתי קודם, הייתי ערה רוב הלילה של בין שישי לשבת, ואז את כל היום, ובעצם לא ישנתי הרבה שעות, ואני חושבת שזה מה ששמר עליי בסופו של דבר, בעצם אחר כך אנחנו מתחילים לקבל כיוונים, לאן מפנים, לאן מתפנים, ואחד הכיוונים הוא מצפה רמון, ואנחנו מבינים שבמצפה רמון הפתרונות שיש הם בלי בעלי חיים, עזבי שאחר כך לא הייתה ברירה והכניסו את הבעלי חיים לכל מקום, אבל אנחנו מקבלים גם איזה קובץ של מקומות אירוח ודירות, אני אומרת לאורן, אני על הדדליין, אתה מוצא לנו בית, או מקום להניח את הראש, קדימה, והוא פשוט בטלפון הראשון שהוא עשה, הוא מצא לנו מקום, פשוט אנשים מדהימים, שלעולם אני לא אשכח, שבעצם מצפה זה הבית השני שלהם, והם היו במצפה בשבת, והם הבינו קורא, והם פשוט החליטו לפנות את הבית, כדי שיהיה בית למישהו מהמפונים שיצטרף. וואו, איזה מדהים. איזה שמות, אין, זה פשוט מרגש אותי בטירוף. ובעצם עליהם נחתנו, וממש
בטלפון אחד, שלחו לנו את הכתובת, אמרו שאיפה המפתח, והתחלנו לעשות את דרכנו למצפה רמון, שוב, הזויה, אני אומרת לאורן, אתה נוהג, אני חייבת לסיים את הבקשה הזאת, אנחנו מגיעים למצפה רמון ב-11, והדרך לא הייתה קלה, החתולה קצת השתוללה, הילדות לא היו בטוב, אז לא הצלחתי לעבוד, 11 אנחנו נוחתים בבית הזה, וקודם כל, מהטראומה של צוק איתן, זה בדיוק ההפך, זאת אומרת אנחנו מגיעים לבית, שאפשר פשוט להיכנס ולחיות בו, נכון שזה לא הדברים שלנו, ונכון שהיו מלא דברים חסרים לנו ליום יום, אבל בגדול לא היה חסר שם כלום, ממש לבוא ולגור, ואנחנו מגיעים למצפה ואני נושמת, ופתאום אני מרגישה שוואלה לא נשמתי כבר הרבה זמן, ואז אנחנו שומעים מטוס עובר מעלינו, הכלבה ברחה, ישר מצאה את הממד של הבית הזה, וואו. ממש, ישר, היא כאילו, זה הדבר הראשון שהיא מצאה בבית, והלב שלי פשוט נפל, ואז נזכרתי שאנחנו במצפה רמון, ויש פה בסיס קרוב, נכון. זה שלנו, זה שלנו, אז הרגעתי את כולם, היום כבר פחות מתרגשים, למרות שאני עדיין קצת עושה לי דפיקות לב, כשעובר מעלינו כזה רעש של מטוס קרוב. זה לא נעים, זה גם תחושת מלחמה, לא, לפחות פה, כאילו פה יש את המסוקים גם שעוברים לדרום וזה, וכל פעם שיש מסוק, זה כאילו, פתאום מזכיר לי, כאילו, למרות שאין אזעקות עכשיו בתקופה הזאת, אצלנו בחולון, רק שלא יהיה היום, אבל כאילו, זה מין תזכורת כזאת, לא נעימה. נכון. של כאילו, אין אזעקות, אבל כן, יש מלחמה, כאילו. גם את יודעת, אנחנו יכולים להיות גיבורים, ולהגיד, זה לא מרגש אותנו, ובאמת, אנחנו למודי חוויות בעוטף, ויש דברים שכבר לא מרגשים אותנו. אבל פתאום, אין, הגוף, זה לא בשליטה. הדפיקות לב הם לא בשליטה, ואנחנו יכולים רק להרגיע את עצמנו. אגב, לכלבה לקח שבוע, עד שהיא נרגעה, עם קלונקס שהווטרינרית אמרה לנו לתת, והכל לקח לה שבוע, עד שהיא בכלל יצאה מהבית ברצון. 11, והדדליין הוא ב-12, אני אומרת לאורן, הגענו, אנחנו במקום בטוח, קח את הבנות, קח את הכלבה, תן לי שעה, ואני איתכם. ובאמת זה היה אחד הדברים שהכי הקסימו אותי בבית הזה, שפשוט, כמו בבית קפה, שאת מוציאה את המחשב, שמה בחשמל, ויש לך מקום עבודה, שעה, ישבתי, התרכזתי, הגשתי, 11:58, ואז הייתה איזו תקלה, הלב שלי נפל שוב, אבל מצאתי מהר משהו שהיה צריך לתקן, והגשתי, 11:59. עכשיו יש אוויר. כאילו, ועכשיו אנחנו מתחילים את המסע הזה. שבעצם מאותו רגע זה לרדוף אחרי הזנב של עצמי, ילדות בלי מסגרת, אורן לא יכול לנסוע לעבודה כי זה רחוק וגם כי מסוכן, והעמותה, מי יחזיק אותה? גם אני וגם אורית שבעצם היא העובדת היחידה שיש לה עמותה חוץ ממני, גם היא מפונה מהצפון, אז יש פה כאוס טוטלי שבגדול, אפשר היה לסגור הכל וללכת הביתה. זה עבר לך בראש בימים האלו זה עבר לי בראש. הראשונים. זה עבר לי בראש, אמרתי לעצמי, אני חנוכה, כאילו אני צריכה עכשיו לדאוג למשפחה שלי, לעצמי אולי, לקהילה שלי, אבל ההורים לפגים זה הקהילה שלי גם, את מכירה אותי כבר, המקום שממנו אני פועלת הוא כל כך באמת, כאילו אני לא אוהבת להעיד על עצמי, אבל הוא באמת כל כך אמיתי וכל כך חשוב לי, שזה, את רואה את זה לאורך כל היממה הזאת שתיארתי לך, זה פשוט חשוב לי, אז אני לא מסוגלת, אני אתאבד על זה במרכאות, ואני לא אשחרר את זה. כמובן שלאורית אמרתי שהיא לא חייבת כלום, היא עובדת, עקרונית מגיעה לה שכר, והיא לא חייבת לעבוד, אבל היא מאוד מאוד נאמנה. סופר פעילה, אני גם בקשר איתה. אני חייבת גם להגיד זאת אומרת שזה מאוד מורגש, כמה את נוכחת בפעילות שלך של העמותה, כי באותם באמת
יומיים ראשונים, כל הזמן הועלו פוסטים בקבוצה של ההורים לפגים בפייסבוק, מה שלום רומי, מישהו יודע מה עם רומי, יש למישהו קשר עם רומי, כל הזמן, זאת אומרת, הפעילות שלך היא כל כך משמעותית, והרבה הורים לפגים מאוד מאוד דואגים לך באופן אישי. כן. כאילו את מאוד נוכחת, זה אהבה מאוד מאוד, כאילו העשייה שלך והכל זה מאוד מאוד בולט, ואנשים רואים את זה. אני מאוד שמחה, כי באמת כל משפחה, אני תמיד אומרת שכל פג הוא, אני מרגישה שהוא קצת שלי, ובאמת היום אני כבר לא מנסה לתקן דברים בשבילי, זה כבר לא רלוונטי, אבל כשאני באה לכנסת או למשרד הבריאות, ואני באמת, מבחינתי אני נלחמת על ליה, אבל זה על כל הילדים שנולדים היום, הם כבר לא שלי, ועדיין אני מרגישה כאילו זה קצת שלי, יכול להיות גם מתסבוכות שלי, כן? תיקונים וכל מה שלא ידעתי אז, והלוואי והייתי יודעת, וכאילו יש הרבה עניין גם רגשי מעורב מן הסתם, אבל בסופו של דבר זה באמת באמת חשוב לי. אז אני לא מניחה לזה, ובאמת אני אומרת שכל פעם שמישהו כותב מה שלומי, שמישהו יענה שאני בסדר, כי אני פשוט לא עומדת בהצפת ההודעות. אני חושבת שזו הפעם הראשונה בחיים, שאני מסיימת ימים פשוט קורסת, ויש עוד מלא הודעות שלא קראתי, שזה משהו שלא קורה אצלי, אבל אני פשוט לא מגיעה, אני מוצפת כל היום בתנועה, וגם את יודעת, בימים הראשונים כולם פתאום רצו להתגייס ולעזור, אז גם הלוביסטים, בואי תמלאי את זה ותשלחי לי את זה וזה, יש כאלה שרוצים לעזור, ישלחו תרומות וזה, 1,000 שקל זה מה שיצא מכל הבלגן הזה, אבל כמובן שלא ידעתי שזה מה שיקרה, ולכן באמצע כל מקום ישבתי וכתבתי פניות, בקשות ושלחתי מידע. אז ככה התחיל. וכל פעם אנחנו אומרים לעצמנו כמה זה יימשך, כאילו עובר שבוע, עוברים שבועיים, אומייגאד, אנחנו כבר חודש פה, כאילו באמצע כבר חסרות תרופות, אני שכחתי לומר שבעצם באותו יום ראשון, אחרי שסיימתי את הדדליין ויצאנו בערך ב4 מהדירה רגע לנשום אוויר בחוץ, היה קר, אנחנו יצאנו בקיץ, כן. קר, זה פשוט, הגענו למקום שאפשר לקנות בגדים בסכום סמלי, כזה יד שנייה, והרגשתי כל כך מסכנה והומלסית, כאילו, זה מצב שאני לא יכולה לדמיין, ובמיוחד, בגלל מה שאמרתי, אני צריכה מידות גדולות, ולא היה. זאת אומרת, לא מצאתי משהו שיחמם אותי כרגע, וזו הייתה מצוקה מאוד מאוד, מאוד מורגשת. אז ויש אחר כך מלא תרמו, מלא שלחו, המון בגדים, מידות גדולות והכל, אבל באותו רגע הייתה מצוקה גדולה ומטלטלת. באמת עזרה, האנשים פה במצפה, קהילה מדהימה, עושים כל כך הרבה מהיום הראשון, אין מילים לומר, זה קצת מקביל לקהילה של ההורים לפגים מבחינתי, כאילו זה עוד קהילה שפוגשים בסיטואציה אחרת בחיים, אבל מאוד, מרגישה מאוד דומה, ואנחנו פה כבר כמעט 3 חודשים, ובאמצע היה את חודש המודעות, שעוד באותה שבת הבנתי שהחודש הזה מת בקרב, ושזה לא יקרה, כי מי יהיה בקשב לדברים האלה. למרות שאני רוצה לומר שיש דברים שהתחלתי לקדם במהלך השנה, שהיו מאוד מאוד עוזרים גם היום, כמו למשל הנושא שאין פגיעה באילת. נכון. אגב, זו במה מצוינת, ואני צריכה להגיד את זה בעוד מקומות, מאוד מאוד מטריד אותי, שיש המון מפונים באילת, ואני תוהה כמה נשים בהיריון יש כרגע, והאם הן יכולות להיות באיזשהו סיכון, כי אם כן הן חייבות לצאת משם, אנחנו לא רוצים להגיע למצב של לידה מוקדמת באילת, כשאין שם פגיעה, בטח לא כשאין את התנאים ואין את המתווה שהתחלנו לקדם השנה, שהגענו לכנסת כמה פעמים, זה דבר אחד. הדבר השני זה הנושא של חל"ת מוצדק, יש פה הכי מוצדק בעולם, החל"תים שלא המעסיק מוציא, כי כשהמעסיק מוציא אז מקבלים את האבטלה, אבל כשההורה יוצא כי הוא ביקש, אז לא, ואם היינו מצליחים להשיג את זה גם, אם זה ביום הפג, זה היה מאוד מאוד עוזר, ולא רק לאוכלוסייה שלנו, אלא לכל מי שצריך את זה.
אז הדברים האלה מבאסים, הקמפיין לא התרומם, לא היה לזה שום באז, כי אין מה לעשות, רק המלחמה. למרות שאני כל הזמן אמרתי, חלילה, אני באה מאזור הקרב, כן? אני לא יכולה להגיד משהו אחרת, אבל אנחנו הכי מלחמה שיש. פגיעה זה מלחמה built in. נכון, וזה משהו שרק מי שנלחם, רק הורים לפגים שנלחמים במלחמה הזו יכולים באמת להזדהות ולהבין את זה. נכון, אז יש את הציטוט הזה שבחרתי בו לכותרת של הניוזלטר שיצא ביום חמישי, שלקח לי לילה שלם לכתוב כי המוזה לא בידיי בימים אלה, שמלחמה היא הממלכה של האי ודאות, ואם תשימי במקום המילה מלחמה פגיעה, זה בדיוק אותו דבר. ולכן 3 חודשים האלה מאוד מאוד מחזירים אותי אחורה, עוד דבר בגללו אני גם לא יכולה להרשות לעצמי להגיד קאט, אני רגע עוצרת כי יש פה משהו אחר. החוסר אונים שחוויתי 110 ימים בפגיעה, הנה אנחנו עוד לא ב110 ימים פה, עברו רק 89, משהו כזה, זה המון זמן, כאילו גם כשהיינו בפגיעה ביום ה-89 זה היה too much, כן. אבל 110 ימים האלה שלא לדעת אם הקטנה תחיה או לא, מה יהיה איתנו מחר, שבאמת יהיה לי איפה לשים את הראש בסוף יום, ואני לא אצטרך להשאיר את ליה לבד בתל אביב, ולנסוע למקום אחר, זה מאוד דומה, ולכן אני ממש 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 דואגת, והייתי רוצה לעשות הרבה יותר בשביל ההורים שעוברים את זה היום, ושוב, הלוואי והיו לי המשאבים, יצא לנו, אנחנו בדרך כלל, העמותה לא משלמת, לא מתקצבת, לא עוזרת כלכלית, אלא אם כן יש לנו תרומה יהודית. אבל הייתה אימא מנתיבות שברחה לצפון וילדה באמצע הדרך. וואו. כן, במרכז. ואני כל כך הרגשתי אותה, כי הייתי שם, ושאלתי אותה מה את צריכה, והיא הייתה צריכה דברים כל כך בסיסיים, היא אמרה לי, אני מתביישת לומר, אמרתי, אל תתביישי, אני רוצה לשמוע, מה שאת צריכה, היא רצתה נעלי בית, חזיות הנקה, רפידות הנקה, והתחתונים החד פעמיים, כאילו, הכי בסיס, הכי בסיסי, זה כמו שנגיד, אני צריכה חמצן, כאילו, כזה, כן. ניסיתי לאתר במרכזים הלוגיסטיים בסביבה, לא היה, פשוט שלחתי מתנדבת שהתגייסה לעשות את זה, שפו ענק, דפנה המהממת, אמרתי לה, בבקשה לכי תקני לה מה שצריך, אני אשלם את זה, אבל שיהיה לה, קודם כל שיהיה לה, ומשפחות שבמצוקה רגשית מאוד קשה, אז גם לטפל, לממן טיפול, שהכסף לא יהיה חסם, ומשאבות חלב, ברגע שיש מלחמה, ואגב לקח מלא זמן להתחיל לקבל קצת כסף מהמדינה, זאת אומרת, אני לגמרי רואה איך הורים יכולים להיות במשבר, עד שהגיע התשלום הראשון שנתן לנו קצת אוויר. דברים בסיסיים, פניתי לרבית ברון, שהיא בעצם מזכירה משאבות ברמת בית חולים, והיא גם מתנדבת אצלנו בקבוצה, היא יודעת שאני לא פונה על כל מקרה, רק שבאמת צריך, פניתי לגבי כמה משפחות, אמרתי לה בבקשה, תתרמי להם לפחות החודש הראשון, השני, בהמשך נדבר, אם צריך אני אגייס את הכסף, אבל קשה לגייס כסף לזה, כי פשוט הציבור לא מבין כמה שזה חיוני. עכשיו, את יודעת, אני יודעת, משאבה לא מתאימה לאמא לפג, זה אומר גזר דין מוות להנקה, גזר דין מוות עליו אם של אותה אמא, ואני מוצאת עצמי תמיד כשאני אומרת להורים מה הם צריכים לעשות, אני אומרת רק שתבינו, אני לא מקבלת אחוזים מההזכרות האלה, להפך, אני עוד השנה הגשתי לסל הבריאות את הנושא הזה, כדי שזה יתוקצב לאמהות לפגים, משאבה ברמת בית חולים, לכל אמא לפג עד גיל חצי שנה מתוקן, שהכסף לא יהיה חסם, שבעצם ניתן לכל הורה, לכל פג, את כל הכלים לממש את הפוטנציאל, להיות ילד, ילדה בריאים, בגוף ובנפש, וכנ"ל ההורים שלהם.
גוף ונפש. לגמרי. הנפש הנפש באיזשהו מקום תמיד תהיה, אני חושבת, מצולקת. אולי באיזשהו שלב זה יעבור, כי אני זוכרת שדיברתי עם קרובת משפחה שהבת שלה נולדה פגה, וכאילו כבר גדולה, כן, כאילו מבוגרת. ואמרתי לה, זה עובר באיזשהו שלב הטראומה, כי כאילו ממרחק השנים, אמרה לי, זה בסוף עובר. בסוף זה יעבור. לא. אבל לא יודעת, אולי כשנהיה מאוד... אני אומרת, יכול להיות שפעם פג לא יהיה תמיד פג, זאת אומרת הילד, הילדה יגדלו, יהיו באמת בריאים, שלמים, הכל טוב, הורה לפג תמיד יהיה הורה לפג, וזה תמיד יעלה לנו באיזושהי סיטואציה, כשהם מתגייסים, כשהם עולים לכיתה ו', א', שלא לדבר, כיתה א' זה דמעות, כאילו וואו, נס. אבל אני חושבת, ודיברנו על זה לא מעט, שאם היה תקציב לחלום שלי, החלום הגדול שלי זה שיהיה לנו סוג של סניף במרכאות בכל פגייה. כן. אם היינו שם יום יום לחבק פיזית את ההורים, לא רק וירטואלית, לא רק מלא קבוצות ואתר וידע וזומים, ובאמת עושים כל מה שאפשר במשאבים שאין. אבל אם היינו שם פיזית, אני מאמינה שהטראומה הייתה קטנה יותר. שהאירוע היה נכבה אחרת, והיינו רואים הורים שיוצאים מהפגיות פחות בטראומה, פחות היסטריים. אני כל הזמן אומרת, איך לא נתנו לי ציפרלקס ביום השחרור? כאילו... וואי, זה אחד הדברים המפחידים. ברור. זה כאילו, אפילו, עזבי, עוד לפני השחרור, אפילו כאילו גמילה ממכשירים שעשו לנו, שנתנו לנו להיות עם דניאל בגשר שם באיכילוב, רק חצי שעה לשבת איתה, ככה לבד, אני ובעלי, כאילו, וכאילו, ואשכרה פחדתי שבזמן הזה יקרה לה משהו, ופתאום יהיה לה איזה התקף נשימה, פתאום היא תפסיק לנשום, פתאום. אם היה שם אז בטח ובטח של ללכת הביתה. אם היה שם איתך הורה, שאיתך, פשוט אומר לך, הייתי שם, היא תהיה בסדר. אם נותנים לכם להיות פה, זה אומר שהיא ממש בסדר. אף אחד לא ייקח את הסיכון. אבל זה היה משנה. אני באמת מאמינה שזה היה משנה, ואני כל כך מאמינה בזה, שאני לא מוכנה לשחרר את זה עדיין. כאילו, כשאני אומרת על גופתי המתה, פתאום זה מקבל משמעות קצת אחרת, אבל אני באמת רוצה להצליח להגיע למקום שאני שואפת לו, כי אני חושבת שלכל פג ולכל משפחה זה מגיע. יחד עם זאת, נאלץ לעשות התאמות לאירוע כרגע, כי אי אפשר. פשוט אי אפשר להיות בכל מקום, ואי אפשר להספיק הכל, ואני לא יכולה לעבוד 24/7, ואני לא יכולה להמשיך לא לישון בלילות, אז משהו יצטרך קצת להשתנות, ואני מאוד מאוד מקווה שזה לא יפגע בהורים, כי זה באמת יהיה לי מאוד מאוד עצוב, אבל בלי תקציבים זה פשוט לא יוכל להמשיך, לא יוכל להמשיך ככה, בצער, ממש אני, עם מועקה גדולה אומרת את זה. כן. היה איזשהו, אמרת שהיו רגעים שחשבת שכאילו, שזהו, שהעמותה תיסגר. הייתה לך, כאילו, היה לך מין רגע כזה שבו הבנת, אוקיי, נניח אולי אחרי אותם פניות, שעזרת לאותה אימא, את יודעת, שפנו אלייך, כאילו שהבנת שאוקיי, טוב, למרות כל הקושי ולמרות הכל, זה חייב להמשיך, כאילו. אני כל יום אומרת לעצמי, די, כן. וכל יום, ברגע שאני רואה את ליה, אם זה שהיא חוזרת מבית ספר, או בבוקר, אני אומרת לעצמי, אי אפשר די, כאילו אי אפשר. יש לי תזכורת חיה ומהממת, שמזכירה לי כל יום, למה אני עושה את מה שאני עושה, ומעבר למה שאני מאמינה שמגיע לכל הורה ולכל פג, ליה סוחבת איתה המון המון השלכות פגות, שבידע שצברתי ב14 שנה, אני פשוט יודעת, שאפשר היה אחרת, לא ממקום של להאשים, ממש לא, עשו את הכי טוב שידעו באותה נקודת זמן, עבורנו, אבל אני חושבת שיש לי מה לתת להורים, לצוותים, למשרד הבריאות, למשרד הרווחה, כדי שהדברים יהיו אחרת. כשהורים לפגים עם סיבוך, בעצם עוזבים אותנו, כי אנחנו אין לנו את היכולת לתמוך בנכויות, או דברים מורכבים. אני אומרת, סבבה, יש עמותות שעושות עבודה טובה, תלכו לשם, תקבלו שם את התמיכה, אבל תבואו איתי,
כדי למנוע את הנכות הבאה בפג הבא. וזה כאילו, זה מה שבוער בי, ולצערי אין לי גדוד מאחוריי, למרות ש15,000 פגים נולדים בישראל מדי שנה, והייתי מאוד שמחה שיהיה מאחוריי גדוד, וגם פה אני חושבת שהטראומה והאירוע שהוא מאוד מאוד קשה, זה מה שמונע ממרבית ההורים להתגייס ולעזור, אין לי ספק שמעריכים, אין לי ספק שמוכירים, במיוחד אלה שבמגע יותר ישיר איתי ואיתנו, אבל זה מורכב. כן, אני חושבת שגם, אבל נכון, מסכימה איתך לגבי העניין הזה, שלא כולם רוצים גם לזכור, ולא, זה כאילו מתזכורת כזו. נכון. כי להתנדב בכל זאת צריך כאילו אופי מסוים, זה לא פשוט להיות נניח לתת את החיבוק הפיזי הזה בפגיעה, ולשמוע שוב פעם את המוניטורים האלה, ולהריח את הריחות של המקום והכל. חד משמעית, זה גם לא מתאים לכל אחד. נכון, אבל אני כן חושבת, מה התחלת להגיד? שזו גם הסיבה שצריך משאבים, כדי ממש לברור את המתנדבים, שאנחנו נזהה שמסוגלים לזה, ושזה לא יפגע בהם, וכמובן שאם יש משהו שקורה בדרך, שהורה פתאום משהו צף לו, שיהיה את הצוות המקצועי שיתמוך בזה. אנחנו לא יכולים לשלוח מתנדבים, אני מתה שיהיו מתנדבים בפגיות, אנחנו לא יכולים לשלוח אותם ככה, בלי מעטפת, בלי הכוונה, בלי הדרכה, בלי מקום אחר כך לשתף ולפרוק את מה שהם חוו באותה התנדבות. נכון. אבל לא חייבים להתנדב. בדיוק, זאת אומרת, יש גם את תרומה כספית שאפשר לעשות, כל אחד כמובן כפי יכולתו, בין אם זה בהוראת קבע, בין אם זה חד פעמי, בין אם זה פעם בשנה, לא משנה. אני חייבת לומר שיש אנשים שהם מתביישים, לומר שאולי הם היו תורמים שקל או 5 שקלים, ואני רוצה לומר שגם שקל, גם אגורה, יכולה להצטבר להמון המון המון כסף, זאת אומרת, לא להתבייש. אם יש לכם שקל לתרום בחודש, תתרמו את זה, זה כבר עולם. כאילו תחשבי שקל כמה... שקל כפול 15,000 שמצטרפים בשנה, זה המון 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 כסף. בוודאי, זה משרה, זה משרה לחודש. נכון. זאת אומרת, זה עולם ולא לחשוב. אם כבר הולכים על האנלוגיה, הקטנטנים שלנו, ששוקלים כלום בלידה, הם שווים המון. נכון. אז גם השקל הקטן והיחיד של מישהו שבאמת רוצה לעזור ויכול, זה עולם. נכון. וסופר הערכה מבחינתי, בן אדם שתורם שקל, בן אדם שתורם מיליון, הלוואי, אותה הערכה, כי מי שנותן, נותן מה שהוא יכול, לא יותר מזה, וזה בסדר. אבל נכון. יאללה, שיגיע גם המיליון מתישהו. כן, הלוואי. מי שיתרום אם אני אזכה בלוטו, בדוק אני תורמת, הבעיה פה שאני לא כל כך ממלא לוטו, לא שולחת, רק אולי פעם בשנה ביום הולדת כזה בקטנה. אבל לא, אבל האמת היא שבאמת, אני חושבת שכאילו באמת אפשר לשמוע גם מהפרק הזה עכשיו שהקלטנו, וגם מהפרק הקודם שעשינו, וגם בכלל, כאילו רק לחפש את השם שלך, אפשר לראות המון כתבות, והמון גם פודקאסטים נוספים שהתראיין, תוכניות רדיו, כל מקום שבעצם, כאילו באמת, שפשוט יחפשו את השם שלך, ויגיעו באמת, וגם באתר של עמותת להב, אפשר לראות את הפעילות שאת עושה, והיה חשוב לי גם להדגיש שגם באמת, ולהביא אותך באמת לשמוע, את המורכבות האישית שלך שאת עברתם בעצם כמשפחה בזמן המלחמה, ועדיין עם כל זאת לא ויתרת על העמותה, ולא ויתרת על ההורים לפגים, ואת ממשיכה להילחם עבורם, כשאת בעצמך עוברת מלחמה, או עברת, ועוברת עדיין, בואי, את לא בבית שלך, כאילו, את לא בבית, נכון. במקום הטבעי שלך, וזה היה לי חשוב שבאמת ישמעו את זה, וכן ידעו כי יש מין, אני חושבת, מין סטיגמה כזו, שעמותות רק, את יודעת, מבקשות כסף, ויש הרבה עמותות, וחלקם אולי משתמשים בכספים לא כמו שצריך, וכאלה, ואני יודעת מהניסיון ומההיכרות איתך, ועם הפעילות של העמותה בשנתיים האחרונות, מה שנכנסנו למשפחה הזו של הפגים, זה שבוודאות זה לא מה שקורה בעמותת להב, וגם יש דוחות ואפשר לראות את הכל, והכל נעשה בשקיפות, ובאמת יש פה המון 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 דברים שנעשו בשנים האחרונות, שוב, כאילו שאני, מה זה, לא רק בשנים האחרונות, אבל כאילו שאני ממש ממש, מכירה. כאילו מכירה באופן אישי, אז אני חושבת שבאמת, כל מי שיכול, לאו דווקא ההורים לפגים, אפילו משפחות, כאילו, את יודעת, סבא, סבתא ומשפחות רחוקות יכולות לתרום
את הכמה שקלים בחודש, או אפילו תרומה חד פעמית, וזה יכול לשנות באמת באמת חיים של ההורים לפגים, שעוד לא יודעים אפילו שהם הולכים להיות הורים לפגים. אז באמת אני חושבת שזה, אני מקווה שככה הצלחנו לעשות ככה איזשהו, לשפוך אור ככה עוד קצת על הפעילות של העמותה, במיוחד בימים הקשים האלו, ואני אשמח באמת שלי, ככה לסיום ככה באמת, אם יש משהו נוסף שאת רוצה לומר, שלא העלינו, שלא דיברנו, אולי בקטנה, שדיברנו על התמנונים, שזה פרויקט הכי פוטוגני שלנו, ובעצם אני רואה בתמנונים כלי צבעוני, חמוד ומדהים להעביר מסרים שהם יותר כבדים. הפגים שלנו אמנם קלים מאוד במשקל, אבל הנושא של ילדים חולים ומורכבויות הוא נושא מאוד מאוד כבד, ובעצם כשהגעתי למצפה רמון, התחלתי לראות, וגם מה שקיבלנו, המון ערכות יצירה וכל מיני דברים כאלה, לתעסוקה. לא כולם מנהלים עמותה כזאת שיכולה לקרוס בכל רגע ורודפים סביב הזנב של עצמם, יש אנשים שמשעמם להם ושיעמום זה לא טוב במצב כזה. אז בעצם המלחמה הזאת גם ממש הניעה קדימה את הנושא של התמנונים לפגים, ומיכל הרן המהממת שלצערנו לא יכלה לעבוד בתקופה הזאת, כי היא מאפרת, עושה איפור ושיער לקלות, אז היא פשוט לקחה את הפרויקט וממש הריצה אותו קדימה, יחד עם מנהל הפרויקטים דניאל ציטר שמתנדב אצלנו, באמת המון אנשים טובים, בגלל זה אני אומרת זה חייב לקרות, ובעצם מצאנו דרך לעזור גם לפגים שלנו וגם למפונים, גייסנו תרומות ופשוט חילקנו ערכות שמכילות כל מה שצריך כדי לסרוג תמנון, בכל מקום שיש בו מפונים. אני עשיתי פגישת בוקר כזאת פה במצפה רמון, הגיעו 50 נשים, זה היה ממש ממש מרגש. וואו. וקנו את הערכות ושמעו על העמותה, וזה ממש, מדהים. זה כלי מדהים, זה גם עוזר לפגים, גם למפונים, וגם מעלה את המודעות. זה ריפוי בעיסוק. ממש. כאילו, לגמרי לסרוק זה ריפוי בעיסוק, זה ממש תורם לנפש. ואני אוהבת את הפרויקטים שהם תורמים כמה שורות רווח, לכמה אוכלוסיות, לכמה אנשים. אז זה הצד הטוב של המלחמה מבחינתי. אני גם ראיתי את הסרטונים, יש בטיקטוק, נכון, זה בטיקטוק היה, אני חושבת שראיתי, זה מהמם, כל הטיקטוקים האלה עם התמנונים, ושעשיתם כזה עם תמנונים עם קומטות של גבעתי, גולני, נחל, זה היה מהמם ממש. לגמרי, אז זו אחת הסורגת של התמנונים המיוחדים שרצינו להציג בתערוכה, הכל קיבל קצת תפנית, והיא יצרה באמת את כל החילות, וגם הייתה מטרה, אגב, המלחמה התחילה בשבת, ביום רביעי חמישי היינו אמורים לצלם סרטון תדמית לעמותה, היו כבר הורים מגויסים, צלם, מקום. נכון, מה זה וואו, אני גם הייתי אמורה להגיע עם דניאל, מה זאת אומרת, בתל אביב. נכון, היינו אמורות להיפגש סוף סוף. נכון, סוף סוף להיפגש פיזית, כאילו פרונטלית. היו עוד כמה הורים שהייתי אמורה לפגוש ולחבק סוף סוף ב-real life, אבל מן הסתם זה בוטל. אז יצרנו משהו קצת שונה עם מפונים שקיבלו ערכות וסריגה, זה לא אותו דבר, אין כמו לשמוע הורים מדברים את הסיפור שלהם, את החוויה שלהם, את המפגש שלהם עם להב, עוד נעשה את זה. כן, אני מאוד מאוד מקווה, ואני מאחלת באמת, קודם כל, לכם, כאילו אני אגיד לך קודם כל תודה, כן? זה לא מובן מאליו שבאת ושיתף וסיפרת, וזה לא פשוט בכלל, כאילו זה כזה פתאום נראה לי לחזור כזה אחורה. מציף, אבל תודה על הזכות, זו במה מאוד מאוד חשובה, אני חושבת שאין מה לעשות, חשוב להוציא את הדברים החוצה, ושאנשים ישמעו ויכירו וידעו, כי אין, זר לא יבין, אין מה לעשות. נכון. אז זו עוד דרך קטנה להעלות את המודעות לכמה שזה חשוב, וכמה שזה שברירי, בדיוק כמו הפגים שלנו. בכל רגע, זה יכול להסתיים, וחבל. ממש חבל.
אז שוב, אז באמת תודה. אני מקווה שבאמת נצליח עם הפרק הזה להביא איזשהו שינוי ולגייס עוד כספים לעמותה ולפעילות המדהימה של העמותה ושלך. ואני באמת מאחלת לכולנו, באמת לכל המשפחות הפגים, שהעמותה הזו באמת תצליח לפרוח ולסגסג, ושהמלחמה כבר תסתיים כולם יחזרו לבתים שלהם, ויהיה באמת שקט אמיתי, ולא יהיו לנו יותר לא פצועים, ולא חללים, ולא חטופים שיחזרו, ולא מנהרות, כן, ושיהיה פה כבר שקט, כאילו מגיע לנו. הלוואי לגמרי, אני איתך. כן, אז תודה רבה. תודה לך. תודה, בשמחה, נתראה בפרקים הבאים, תודה שהייתם איתנו בעוד פרק של פודקאסט על עקבים, נתראה בפרק הבא, ביי ביי.